פרק י"ד. וידבר אדוני אל משה לאמור, דבר אל בני ישראל וישובו ויחנו לפני פי החירות, בין מגדול ובין הים, לפני בעל צפון, נכחו תחנו על הים. ואמר פרעה לבני ישראל, נבוכים הם בארץ, סגר עליהם המדבר. וחיזקתי את לב פרעה, ורדף אחריהם, והתכבדה בפרעה ובכל חילו, וידעו מצרים כי אני אדוני, ויעשו כן. ויוגד למלך מצרים כי ברח העם, ויהפך לבב פרעה ועבדיו אל העם, ויאמרו, מה זאת עשינו? כי שילחנו את ישראל מעובדנו. ויאסור את רכבו, ואת עמו לקח עמו, ויקח 600 רכב בחור, וכל רכב מצרים, ושלישים על כולו. ויחזק אדוני את לב פרעה מלך מצרים, וירדוף אחרי בני ישראל, ובני ישראל יוצאים ביד רמה. וירדפו מצרים אחריהם, וישיגו אותם חונים על הים, כל סוס רכב פרעה ופרשיו וחילו, על פי החירות, לפני בעל צפון. ופרעה הקריב, ויישאו בני ישראל את עיניהם, והנה מצרים נוסע אחריהם. ויראו מאוד, ויצעקו בני ישראל אל אדוני, ויאמרו אל משה, המבלי אין קברים במצרים, לקחתנו למות במדבר? מה זאת עשית לנו להוציאנו ממצרים? הלא זה הדבר אשר דיברנו אליך במצרים לאמור, חדל ממנו ונעבדה את מצרים, כי טוב לנו עבוד את מצרים ממותנו במדבר. ויאמר משה לעם, אל תיראו, התייצבו וראו את ישועת אדוני, אשר יעשה לכם היום. כי אשר ראיתם את מצרים היום, לא תוסיפו לראותם עוד עד עולם. אדוני יילחם לכם, ואתם תחרישון. ויאמר אדוני אל משה, מה תצעק אלי? דבר אל בני ישראל ויסעו, ואתה הרם את מטך, ונטה את ידך על הים ובקעהו, ויבואו בני ישראל בתוך הים ביבשה. ואני הנני מחזק את לב מצרים, ויבואו אחריהם, ויכבדה בפרעה ובכל חילו, ברכבו ובפרשיו. וידעו מצרים כי אני אדוני, והכבדי בפרעה, ברכבו ובפרשיו. וייסע מלאך האלוהים ההולך לפני מחנה ישראל, וילך מאחריהם, וייסע עמוד הענן מפניהם, ויעמוד מאחריהם. ויבוא בין מחנה מצרים ובין מחנה ישראל, ויהי הענן והחושך, ויער את הלילה, ולא קרב זה אל זה כל הלילה. ויית משה את ידו על הים, ויולך אדוני את הים ברוח קדים עזה כל הלילה, וישם את הים לחרבה, ויבקעו המים. ויבואו בני ישראל בתוך הים ביבשה, והמים להם חומה מימינם ומשמאלם. וירדפו מצרים, ויבואו אחריהם כל סוס פרעה, רכבו ופרשיו, אל תוך הים. ויהי באשמורת הבוקר, וישקף אדוני אל מחנה מצרים בעמוד אש וענן, ויהום את מחנה מצרים. ויסר את אופן מרכבותיו, וינהגהו בכבדות. ויאמר מצרים, אנוסה מפני ישראל, כי אדוני נלחם להם במצרים. ויאמר אדוני אל משה, נטה את ידך על הים, וישובו המים על מצרים, על רכבו ועל פרשיו. ויית משה את ידו על הים, וישוב הים לפנות בוקר לאיתנו, ומצרים נסים לקראתו, וינער אדוני את מצרים בתוך הים. וישובו המים,
ויכסו את הרכב ואת הפרשים, לכל חיל פרעה הבאים אחריהם בים, לא נשאר בהם עד אחד. ובני ישראל הלכו ויבשה בתוך הים, והמים להם חומה מימינם ומשמאלם. ויושע אדוני ביום ההוא את ישראל מיד מצרים, וירא ישראל את מצרים מת על שפת הים. וירא ישראל את היד הגדולה אשר עשה אדוני במצרים, ויראו העם את אדוני, ויאמינו באדוני ובמשה עבדו.